הזוהר הקדוש, דף היומי, השיעור היום לעילוי נשמת ניסון בן צביו, שהיום יום פטירתו, שתהיה מנוחתו עדן בעזרת השם. אנחנו לומדים היום בפרשת ויחי, עמודים היום צריכים ללמוד רשמם א' עד רשמם ג', אנחנו כבר נמצאים בעמוד רשמם ב', במאמר חדש, מאמר נפתלי איילה שלוחה. עוד תו שינון צט. תודה רבה. אין בעיה. כל בסדר. נפתלי, רבי שמעון פתח ואמר, נפתלי איילה שלוחה, הנותן אמרי שפר. היית מרדל מילה, על מדדחו ראיו, כיוון דסל קמילה מכנסת ישראל, ולאלה, כולה הוא תחר. תחר, מנהלן, מעולה. עמי התקרי עולה, בגין דסל כללה מנו כבר, ובגין ניקח, עולה, זכר תמים, יקריבנו. תו שנונטט הסולם. מאמר, נפתלי איילה שלוחה הנותן אמרי שפר. הוקשה לו, כיוון שאומר איילה שלוחה, היה לו לסיים הנותן אמרי שפר, שפר, הנותן את אמרי שפר, ולא הנותן. למה הוא אומר הנותן בלשון זכר? הרי כתוב איילה, איילה זה לשון נקבה. ואומר, נותן תשובה. עוד פעם, מה השאלה? כתוב, נפתלי איילה שלוחה, מה זה איילה לשון נקבה? כותב הנותן אמרי שפר, הנותן לשון זכר. שואל, למה אומר הנותן? שיגיד הנותנת. עונה, למדנו שעולם העליון שהוא בינה עולם זכר. למה? כי הוא שייך לראש, שייך לגר, והראש הוא בחינת זכר. כיוון שהדבר עלה מכנסת ישראל, שיענו כבר. הוא למעלה כבר הכל זכר. אז הוא נותן לנו פה כלל, שכל דבר שעלה למעלה מענו כבר הוא זכר. שואל, אתה נותן לי פה כלל, תסביר לי מאיכן הוא הגיע. מאין לנו זה? אומר, מקורבן עולה. למה נקרא עולה? שאלה שבא להסביר לנו את הרעיון. משום שעולה למעלה, מן הנוקבה. אם כך, אני מבין שהעולה הוא קורבן, ומשום זה זכר תמים יקריבנו. והנה לך שהעולה הוא בחינת זכר. ואם הוא זכר, משמע שמה שעולה מעל הנוקבה הוא זכר. הרי שלמעלה מנוקבה הוא זכר. ולפיכך, מבחן עולם העליון שהבינה לעולם זכר. למה? כי למעלה מן הנוקבה. בזה הוא מוכיח שבינה היא זכר. אם כך, לא רק בינה הוא זכר. כל מה שלמעלה מהנוקבה הוא זכר, אומר נכון, אבל גם בינה הוא זכר. על זה בא הזוהר ומקשה, תפשין סמך. עמי תמים, וכי פסיקי פסיקי בעינן לי, דאמר תמים, מהו תמים? אלא כדכתיב, התהלך לפני תמים, והיה תמים. אמתי תמים, ושאתתי התגזר, דעת חורה לא אוהב ולא השתמו דע, אלא באו אתר דעי כתמים, ומה נהיו דע, עוד קיימה. דווי השתמו דעת חורה מינו כבר, כדכתיב, איש צדיק תמים היה. בגין ייקח זכר תמים, דהשתמו דע, בי היי שייפה, ולא יסרסון לי. שואל, למה אומר הכתוב תמים? האם נתחים נתחים רוצים להביא או? שאומר תמים. כן, הוא אומר, מה? אתה אומר לי, זכר קורבן תמים. מה חשבת? שחתיכו אותו חתיכות וחתיכות ויביאו אותו? תמים זה שלם. ברור שמביאים את הקורבן שלם. אז מה אתה רוצה להצביע בזה שהוא תמים? הוא משיב. מה הוא תמים? כמו שכתוב, התהלך לפניי ויהיה תמים. מתי הוא תמים? היינו בשעה שנימול.
כי זכר לא יהיה ולא ניכר, אלא באותו מקום שנקרא תמים. ומי הוא? מי זה המקום שנקרא תמים? זהו עוד ברית שבו ניכר הזכר מן הנוקבה. כמו שכתוב, איש צדיק תמים היה. מה זה צדיק יסוד? שבו נופל לשון תמים. משום זה אומר הכתוב, זכר תמים. שניכר בו אותו איבר הזכרות, שלא יסרסו אותו. אז במה הוא נקרא תמים? באיבר הזכרות שלו. וזהו תמים. אז הוא שאל, מה לדעתך שהוא אומר תמים? אומר בזה שהוא זכר. זה שהוא זכר שלם. וזהו תמים. למה זה עושה אותו שלם אם לא מסרסים אותו? מה גורם לסירוס של הזכר? שעל זה אתה אומר שאם לא סרסו אותו אז הוא תמים. אלא היית אומר לי שלא שומר על הברית, אני מבין. אבל אם אומר שלא סרסו אותו, אז אנחנו צריכים להבין מה אומר פה. תמשית סמך א'. ואיתמה, הכתיב נקבה תמימה. אך הוא ודאי. כמו דייקי צדיק תמים. כך יקרי צדק תמימה. בגין דחול ענת למיני, בגין אקח. עולה דסלקה מן נוקווה לדחורה. ומה יתר עולה אלה, כולה הוא דחורה. ומנוקווה הוא לטטה, כולה הוא נוקווה, והאוקים לה. תפשין סמך א'. שואל, ואם תאמר, הרי כתוב נקבה תמימה, למה אתה אומר שרק זכר תמים? כי אתה הוכחת לי על עולה, שכתוב עולה זכר תמים יקריבנו, ובזה הוכחת לי שהעולה היא בחינת זכר. והנה אני מראה לך, כתוב גם נקבה היא תמימה, ואתה אמרת לי שתמים זה רק הזכר. והוא ניכר בתמימותו בעבר הזכרות שלו, שבזה הוא שונה גם מהנקבה. אז איך אתה אומר לי עכשיו, איך אני רואה שכתוב גם נקבה תמימה? הוא משיב, כן וודאי. כמו שנקרא היסוד, צדיק תמים, כן נקראת הנוקבה, צדק תמימה. ילמדנו שצדק, זה בחינת מלכות. וצדיק, זה בחינת יסוד. יוצא של המלכות, שנקראת צדק תמימה, הוא גם קורא למלכות תמימה. אז אם כך, לא רק הזכר תמים, ואם רק האיבר הזכרות עושה את התמימות, אז במה הנקבה תהיה תמימה? אין לה את האיבר הזכרות. אומר, משום שמקבלת ממנו הכל, ועל כן נקראת תמימה כמוהו, אז יש צד שבגללו גם היא נקראת תמימה. מהו? שמקבלת ממנו הכל. ועל כן נקראת תמימה. אומנם, עברנו לעמוד רשמם ג', עיקר השם תמים הוא בזכר. משום זה קורבן עולה, העולה מן הנוקבה לזכר, הוא זכר. שבמקום זה היינו, מהנוקבה הוא למעלה, הכל הוא זכר. ומן הנוקבה הוא למטה, הכל הוא נקבה, הוא כבר נתבהר. אז בזה הוא שואל, רגע, הנוקבה היא זכר או נקבה? והיא נקבה. האם היא יכולה להיות תמים? אומר כן. בתנאי שמקבלת הכל מהזכר. אבל הכלל נשמע. עיקר התמים הוא בחינת הזכר. כל מה שממטה למעלה מצד הנקבה הוא נקרא זכר והוא נקרא תמים. תפשין סמך ב'. והיא תמה. החינה מנוקבה דלילה, אלא סיום הדגופה אחז זה על כל גופה דיודך. רשע דגופה נוקבה. עד הדנחת לסיומה. וחד סיומה איתך זה. האב את כולתך. אבל אחה, רשע בסופה נוקבה, דה הכל תיקון גופה דנוקבה. תפשין סמך ב'. ושואל, ואם תאמר, הרי יש גם כן נוקבה למעלה. למה צריך לשאול זה? הרי אתה אמרת שכל מה שמנוקבה ולמעלה
הוא זכר. אז איך אני רואה נוקבה מלמעלה? איזה נוקבה אתה רואה מלמעלה? מרבינה. הרבינה נמצאת למעלה, והיא גם נקבה. ואמרת לי שכל למעלה מהנוקבה הוא זכר. הוא משיב. אלא סיום הגוף מראה על כל הגוף. שהוא זכר. הראש וגוף של הבינה, שם חבת חגת, היא נקבה עד שיורדת לסיום. שני, המתלבשים בראש לזירנפין. ונעשו לבחינת זכר כמור. כאשר הסיום נראה בבחינת זכר, נעשה הכל זכר. ואפילו חבת חגת שלה, שאינה מלובשים בזירנפין כראוי. לא כראוי, שאינה מלובשים בזירנפין, נחשבים אז גם כן לזכר. אבל כאן בנוקבה דזירנפין, הראש והסוף הם מבחינת נקבה. כי כל תיקון גופה הוא מבחינת נקבה, שאין בה מבחינת זכרות בנהי שלה. כן, אז הוא אומר, שהיות שהכלל הוא שסיום הגוף מראה על כל הגוף. ומה הוא סיום הגוף של הבינה? שבגוף של הבינה הוא זעיר אנפין, לשם היא נותנת את האור. והיות ולשם היא נותנת את האור, אז שם נחשב, שם נחשב לזכר, כי זעיר אנפין הוא זכר. ואם זעיר אנפין הוא זכר, אז גם היא זכר. כי היא נחשבת לפי המקום שהיא משפיעה שם. זה מה שאומר על הבינה. עוד תפשין סמר ג' תחת זה. חדרה זה אילאית במילדה. דה חמינן, דה יעקב, ברך ליוסף בגור אחוי. אחוי. כיוון דה מה ניקוד שבריחו ארבעה דגלים בשכינתה, בתריסר שיבטין להתקנה בהו, גרם מניו ליוסף. ושווה לאפרים באתרי. מה הייתה, מה הסתלק יוסף? מניו. איתם בגין חובוי, לא בכי. דה זכאיו. שואל. בואו. סוד אחד עליון יש בדבר זה, כי אנו רואים שיעקב ברך את יוסף בן אחיו. כיוון שציווה הקדוש ברוך הוא דלת גלים בשכינה, ביוד בית שבטים, שהשכינה תתקן בהם, החסיר מהם את יוסף. ועל זה השאלה. ושם את אפרים תחתיו. שואל, מהו הטעם שיוסף חסר מהם? אומר, יש לי הנחה. אם תאמר בשביל חטאיו, אינו כן. למה? כי צדיק היה יוסף. אתה לא יכול להגיד שבגלל החטאים יחזיר אותו מהדגלים. תפשין סמך דלת. חם? תפשין סמך דלת. תפשין סמך דלת. אלא רזה דמילה, יוסף רשימה לתחור אהבה, דכתיב בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. וכתיב משם רואה אבן ישראל, מתאמן יצזן נהי אבן ישראל, אבן, דה כנסת ישראל. ועלה אמר דוד, אבן מעשו הבונים, הייתה לראש פינה. ובגין די יוסף יהיו רשימו לתחורה, יקרי יוסף הצדיק, דה היו צדיק, ודאי משם רואה אבן ישראל. תמשין סמר ד' הוא משיב אל הסוד הדבר יוסף רושם הזכריה שכתוב בן פורת יוסף בן פורת עלי עין שהוא מבחינת יסוד המכונה בן פורת ככה מכונה יסוד שנדע בן פורת וכתוב משם רואה אבן ישראל אבן זהו כנסת ישראל ששם של המלכות דיינו הנוקבה ועליה אמר דוד אבן מה עשו הבונים את המלכות אי אפשר היה לעשות עליה זיווג גנזו אותה ברדלה ומשום שיוסף הוא רושם הזכר נקרא יוסף הצדיק כי הוא צדיק ודאי דיינו יסוד ועל כן
משם רואה אבן ישראל. את מי הוא רואה? את המלכות, שמשפיע עלינו כבר. ובזה מיושב במקרא שמתחיל בנקבה. איילה שלוחה, שזה מה שרצינו לפרש. הוא מסיים, הנותן נמרי שפר, בלשון זכר. כי איילה שלוחה הוא סוד הנקבה. וכשמדבר מן הנותן, שהוא יסוד, צדיק, הנה הוא זכר. ועל כן אומר, הנותן נמרי שפר, לשון זכר. אז אם כך שאלנו בתחילת השיעור, בתשנ"ט, הוא קשה לו, כיוון שאומר איילה שלוחה, היה לו לסיים, הנותנת נמרי שפר. אומר לו, איילה שלוחה זו הנקבה. הנותן נמרי שפר זה היסוד, צדיק, שנפתלי הוא בחינה שנותן אמרי שפר. מיוסף הוא הוכיח זה, שזה זכר שנותן לנקבה, אבל אומר, שאומר את זה על נפתלי במשפט, נפתלי איילה שלוחה, הנותן אמרי שפר. נפתלי, ציק, איילה שלוחה, הנקבה, מי נותן לה את האור, מי נותן לה את, את ההשפעה? נפתלי. תפשין סמכי. תשין סמכי, ובגין דכל תיקוני שכינתה, אינו נוקבה נסתלק יוסף מתאמן, והתמן את אחותי אפרים, והיו נוקבה לתיקונה, ובגין דיו אחי התמן אל הסתר מערב, אתר דנוקבה שריה, והוא רשימו דיו דחורה, הסתלק מתיקונה, בגין דיו אלמה דנוקבה, ולא אלמה דחורה. בכל תיקונה, בעיה נוקבה. עוד תפשין סמכי, ומשום שכל תיקוני השכינה הם נקבות, כי כל מה שממנה הוא למטה, זה בחינת נקבה. נסתלק יוסף משם, שהוא זכר. ונתמנה תחתיו אפרים. כי הוא שאל, שאלה, למה יוסף לא היה בין הדגלים, בין השבטים? למה הוא שם את אפרים במקומו? אז הוא אומר, כי יוסף היה זכר. ונתמנה תחתיו אפרים, עברנו לעמוד רשמם ד' אל י' בית התיקונים שהוא מבחינת נוקבה, משום שהוא כך נתמנה אפרים לצד מערב, שהוא המקום שהנוקבה שורה בו. כי השכינה היא במערב, ואותו רושם שהוא זכר, דהיינו יוסף, נסתלק מן התיקונים. משום שהם, התיקונים, הם מעולם הנקבה. כי זה התיקונים של החלוקה בשבטים, ולא מעולם הזכר. וכל התיקונים, שמה, צריכים להיות בחינת נקבות. בדגלים, בחלוקה של השבטים. החלוקה לפרטים צריכים להיות נקבות. תפשין סמך, אז בזה ענה לנו על השאלה, אגב התשובה על השאלה שלמה כתוב איילה שלוחה, הנותן ולא הנותנת, זה ענה לנו שמכיוון שהוא זכר נותן הנקבה, אבל אגב כך העלה שאלה נוספת על יוסף, שממנו לקח את הידיעה הזאת, אבל זה עלתה שאלה, למה שם את יוסף, למה לא שם את יוסף בדגלים, והתשובה, שמכיוון שיוסף הוא צד זכר ותיקוני החלוקה של הדגלים הם נקבה, לכן שם את אפרים שהוא צד נקבה ושם אותו לצד מערב שזה מקום הנוקבה. תפשין סבך חבב. ובגין כך יוסף דיו צדיק הסתלק מתיקונה והתמנה אפרים תחוטה, ועל דה כולו טרייסר שיפטין תיקוני שכינתה אינון וכולו ביין כגב נדילה בר דרגת הצדיק דיו עביד כל שייפין דחר ולא באי להכחשה לי. כן. אז יש צד של זכר ויש צד של נקבה. מי שעושה את צד הזכר זה יוסף, והנקבה עושה את צד הנקבות. אז צריך לראות, בכל דבר לראות על מה מדברים. אז הוא אומר כך, משום זה, יוסף שהוא צדיק,
דהיינו יסוד שהוא זכר נסתלק מן התיקונים של צד הנקבה ונתמנה אפרים במקומו. פה קצת קשה, למה הוא לא מדבר על מנשה? למה רק אפרים? כי אפרים הגדול שביניהם, ואולי הוא רוצה לומר בכלל מתי ימנה. אבל שלא היה שם את מנשה, אבל גם את לוי לא, לא שם. ונתמנה אפרים תחתיו, ועל כן כל י' בית השבטים שהם מבחינת נקבה, הם תיקוני השכינה. זה אמר לנו כבר. מה פה הוא רוצה להוסיף? הוא אומר, וכולם צריכים להיות כן של מעלה. דיין מבחינת נקבה כמו השכינה, אבל פה הוא מוסיף לנו חוץ ממדרגת הצדיק. שבשבטים, שהוא יסוד. העושה כל עברי הגוף לזכר. אינו צריך להיות בן י' בית תיקונים, שלא צריכים לגרוע אותו. כי אם הוא יהיה בן י' בית התיקונים, אם הוא יהיה בן י' בית התיקונים, אז הוא צריך להתחלק. ואותו אסור לחלק. נכון? וזה הסוד שהוא רצה להביא לנו כאן. מה זה המדרגה הזאת באדם שהיא לא צריך לחלק אותה, שהיא לא באה לעשות שום תיקון? שהרי למדנו שאנחנו באנו פה לתקן בעולם הזה. אז מה יש בנו שהוא גילו היסוד שלנו, הבסיס שלנו? להצדיק את הבורא. יש בורא בעולם. אני פועל שלו. לא באתי פה להשתלט עליו. מה? זו תובנה שאדם צריך שיהיה בסיס של כל, שיהיה יסוד של כל הפעילות שלו בעולם הזה? בנקודה של הברית, הנקודה הזכרית, שאדם מאמין בבורא עולם, שהוא מקבל על עצמו בהתחייבות את בורא עולם, בזה אין חלוקה. לא קצת, לא בערך, לא הרבה, לא אולי. זה אמונה, ברית. ברית צריך לקבל בצורה אמונית למעלה מהכל הדעת. אין בזה חלוקה. לא יכול להיות מצד הזכר שהיא ממטה למעלה איזושהי חלוקה. היא דבר שלם, רק ממעלה למטה, בדרך ההתנהלות, היא לאט לאט. אבל כאשר אתה פועל ממטה למעלה, דהיינו מצד הזכר, אז אתה פועל בבת אחת. אבל הרי אנחנו למדנו שכל מה שבא מלמעלה בא בבת אחת, ומה שבא מלמטה בא לאט לאט. לא, מה שבא מלמעלה מהבורא בא בבת אחת, מה שבא מהנברא. כשהנברא רוצה לפעול באמונה, שהיא נקרא ממטה למעלה, לא המושג הקודם. מה שהוא רוצה לפעול באמונה, אמונה היא דבר שלם, זה כמו חלל, אי אפשר לפגום בו בכלום, אי אפשר לחלק אותו, אי אפשר להגיד, טוב, אני מאמין היום ומחר לא. אני מאמין תמיד, לא משנה מה קורה. שום מקרה לא משנה, שום זמן לא משנה, שום אדם לא משנה. אני מאמין, וזה דבר שלם. זה הסוד הגדול של יוסף. ולכן משה לוקח גם את עצמות יוסף. אי אפשר להשאיר אותם שם. כולם הולכים לחפש זהב הכסף, זהב וזהב, והוא הולך לעלות את עצמות יוסף. תפשין סמך זין. נפתלי היה לה שלוחה, הנותן ימרי שפר, אין עוד הכתיב ומתברך נווה, בגין דה כל מדבר ליל הדיבור ולת כל בל הדיבור, והוא כל השתלח מאתר עמיקה דללה, ושליח מקמה להנהגה לדיבור, דה לת כל בל הדיבור ולא דיבור בלו כל, ודה כלל דה צריך לפרט, ופרט דה צריך לכלל, ודה כל נפקה מדרום, מדבר למערב, ירית לתרן סיטרין, ודה עוד הכתיב ולנפתלי אמר וגומר. ים ודרום ירשע, לילה דחר לתתה נוקבה, בגין כך נפתלי אלה שלוחה נוקבה לתתה. כגב נדד אחר לאלה דכתיב, הנותן ירשפר, הנותן כתיב ולא הנותנת. נפתלי אלה שלוחה, הנותן ימרי שפר. היינו שכתוב, הוא מתברך נווה. משום שהקול, שהוא זעיר אנפין, מנהיג את הדיבור. שמי זה הדיבור? הוא הנוקבה. ואין קול בלי דיבור. למה? אפשר לעשות, אם אין את ההגעים, למה זה לא קול בלי דיבור?
רוצה לומר, כל לא מובן בלי דיבור. אין כל מובן בלי דיבור. וכל זה נשלח, סליחה, ממקום עמוק של למעלה, דיינו מבינה. כשהכל הוא חסד, כמו שהכל כל יעקב. והחסד נשלח מבינה. שנשלח מלפניו להניג את הדיבור, כי אין קול בלי דיבור, ואין דיבור בלי קול. זאת אומרת שהם צריכים ללכת יחד. שאין פעולה לזעיר אנפין בלי הנוקבה, ואין פעולה לנוקבה בלי הזעיר אנפין. זה דבר שהרי אנחנו כן רואים פעולות בלי הנקבה ובלי הזעיר אנפין. יש כאלה פעולות, אלא אומר שזה לא פעולה שלמה. פעולה שלמה ופעולה הרמונית צריכה להיות כאשר הזכר והנקבה הם ביחד. כי הדיבור שעוד לנו כבר, מבחינת קו שמאל, שהיא חוכמה בלי חסדים, שאינה יכולה להעיר בלי חסדים. והכן צריכה לכל שהוא אורך חסד, ואז יכולה להעיר. אז לא שאין, יש, אבל היא לא יכולה להעיר. והכל שהוא זירנפין, הוא וק, בלי הדיבור. אז יש וק, לא שאין, אבל הוא לא יכול להעיר את המטרה, פנים בפנים. והדיבור משלימו לגר. והכן צריך לה. וזהו כלל הצריך לפרט. הוא פרט הצריך לכלל. איזה יופי. כלל הוא זעיר אנפין, הוא פרט הוא הנוקבה. וצריכים זה לזה, שאינם יכולים להעיר אלא ביחד. וכל זה שהוא זעיר אנפין, יוצא מהצד שממנו בא החסד, מצד דרום. שהוא קו ימין, אור חסדים. הוא מנהיג את המערב שהוא הנוקבה. והיא יורשת בית צדדים, אור החסדים מדרום ואור החוכמה ממערב. וזהו שכתוב, הוא לנפתלי אמר וגומר. ודרום ירשה. ומשום זה אומר הכתוב, נפתלי איילה שלוחה. דיינו הנוקבה למטה, שהיא איילה. וכן זה מאיר עמה יחד הזכר של למעלה. שאינם מהירים זה בלי זה. ועל כן כתוב, הנותן עם רשפר. הנותן כתוב לשון זכר. שהוא זעיר אנפין, ולא הנותנת. למה? כי צריך את השילוב של שניהם. גם הילה וגם הנותן. גם זכר וגם נקבה. גם קול, שזה זכר, וגם דיבור, שזה נקבה. ולכן השילוב של שניהם, של קול ודיבור, כזכר ונקבה, הוא נותן לנו את השלמות. אבל איך נעשה קול בדיבור בלי מחשבה? הרי צריך מחשבה שתוביל את הקול והדיבור, על מה נדבר? כמה את המחשבה צריך? ואת זה נראה בעזרת השם במאמר קצר, במאמר הבא, שנלמד אותו מחר. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מה קשה לזוהר במה שכתוב? נפתלי איילה שלוחה הנותן עם רשפר. שאלה שנייה. מאין לנו שדבר שעלה מכנסת ישראל, דיינו מהנוקבה ולמעלה, הוא זכר. שאלה שלישית, מה עושה את הזכר תמים? ומה עושה את הנקבה תמימה? ועל מי בא בעיקר השם תמים? ועל מי בא בעיקר התמימות? נגיד תמים יחשבו שאני מתכוון לזכר. שאלה רביעית, מדוע הבינה שהיא נקבה נחשבת לזכר? שאלה חמישית, מדוע יוסף לא נחשב ולא נספר בין הדגלים ובמקומו יש את אפרים? שאלה שישית, כיצד מסביר
את החילוק בין המילה איילה למילה נותן, שם נקבה וזכר, ביחס בין קול ודיבור. עד כאן היום, תודה רבה.